תודה רבה לכם על שחזרתם. זה היה שבוע קשה. זה היה שבוע קשה עם התמונות מפינוי עמונה, לראות ישראלים, גברים ונשים, ילדים וילדות, שקמו בבית שהיה שלהם במשך שנים, ובוקר אחד היו צריכים להרוס את הכל, כי שוטרים הגיעו להוציא אותם מהבית ולהעביר אותו לפלסטינים, לאויבים פלסטינים. ואני כבר לא מדבר על הילד שאחרי שהכל נגמר ניסה לרוץ בחזרה, כשהוא צועק, רגע, רגע, שכחתי את המטען. אנשים בלי לב, פשוט. באמת, יש ישראלים. יש ישראלים. שמזדהים עם הכאב של מפוני המון האחינו היהודים. יש כאלה שרואים בהם 40 משפחות של עבריינים שהתיישבו על אדמה של מישהו אחר וגררו מדינה שלמה לוויכוח כוחני ואלים, כולל עשרות שוטרים פצועים השבוע. אני, ברשותכם, אני רוצה לדבר רגע על הגאונים ששלחו אותם לשם ועודדו אותם להישאר שם, ועל סצנה אחת שלדעתי מספרת את כל הסיפור. כאב גדול, אכזבה גדולה. ביום הזה, בסופו של יום, עוקרים כאן שוב בארץ ישראל. זה דבר נורא והיום. רגע, מי שצועק עלינו, אני אבקש שנייה ואיציק. חבר הכנסת חזן. איפה? רק רגע. את ראש הממשלה מימין, זה הכל פוליטיקה. הלב שלי נקרע עליך, תסתכל את העיניים דומות. תגיד לבנט ללכת הביתה. כי מי שמסתכל על אנשים בעיניים ואומר להם, אתם לא תרדו מהר, ובא ומצטלם, ובא ומחייך, ומוכר סיסמות, ודקה אחרי יושב בבית, לא ראוי להיות בכנסת. חבר הכנסת חזן, הליכוד לא אחראי באותה מידה? הליכוד לא אמר שום מילה ולא יצא עם ההבטחות, לא ניסה להגף אף אחד מימין, ואני אומר לכם עוד פעם, כואב לי על האיש הזה, כואב לי עליו, גם על מה שעושים לו, כואב לי על האנשים פה, וזה לא הכל סיסמאות. שילך יעשה שיעור מטראמפ, שילמד איך מתנהגים, שילמד מה זה מנהיגות. שילמד מטראמפ איך לשקר כמו דילר בקזינו, כי כי הבית תמיד מנצח, ואף בית בעמונה לא יפונה אף פעם, אני מבטיח לכם, כי הנצח לא אבל אתה לא הולך לשיר כל הדרך, נכון? כי זה טיפה מפחיד את עם הנצח. ברצינות! ברצינות, אורן חזן, ברצינות אתה אומר שהליכוד לא אמר שום מילה ולא יצא עם שום דבר. לפעמים בוקע ממני הקול של אורן חזן. מירי רגב לא הבטיחה שעמונה לא תפונה בדרכה הציורית? אתה, אורן, אתה לא קראת להגיד לאובמה ולעולם שעמונה לא תפונה? אקוניס לא אמר שאסור שתהיה תזוזה של בית אחד בעמונה? הליכוד, אורן חזן, מה אמרת? הליכוד לא ניסה להגיד אף אחד מימין. היי, הוא הקול של הדור שלו. אתה בטוח, אורן חזן? עכשיו לפינוי עמונה, כמעט כל חברי הכנסת של הליכוד תומכים בהצעת חוק עוקפת בגץ. 25 מתוך 30 חברי הכנסת של הליכוד, כולל יושב ראש הכנסת ותשעה שרים, חתמו על עצומה בעד חקיקת חוק ההסדרה שימנע את הפינוי, חוק שהוא בניגוד מוחלט לעמדת היועץ המשפטי לממשלה. אומרים נפתלי בנט ואיילת שקד בשיחות סגורות בימים האחרונים, בליכוד מנופפים בהמצאה חסרת סיכוי, מעדיפים להרדים את הפעילים שלהם ואת המתיישבים, במקום לומר להם את האמת ולהסתכל להם בעיניים כמה שהאמת קשה. אין דבר כזה אמת קשה, כי אין בכלל יותר דבר כזה אמת. אין. אורן חזן אומר שנפתלי בנט שיקר לתושבי עמונה בפרצוף, אבל הרגע ראינו שאורן חזן משקר. ואתם יודעים מי עוד קבע שאורן חזן משקר? בית המשפט. אבל סמוטריץ' לא מאמין בבית המשפט. איך נדע מי שקרן ומי דובר אמת? רגע. אני אוהב חידות היגיון כאלה. שיט, אבל אורן לא יודע לפתור חידות, וסמוטריץ' לא יודע לחשוב בהיגיון. מה? שהבעיה של עמונה היא בכלל לא בעיה פשוטה. הסצנה הזאת, הקרב הזה של חזן וסמוטריץ' מפינוי עמונה השבוע, הוא מספר את כל הסיפור של הימין היום בישראל. בפינה השמאלית, אוקיי, בפינה הימנית השנייה, במשקל המקסימום שמותר בחוק לפני שזה נחשב כמות לסחר, אדוני השוטר, הוא מרחף כמו פרפר ומתפרפר כמו פרפר, אורן אסף חזן, ומולו, בפינה הימנית, המתנחל מבית אל, הדיבה מבני עקיבא, הגאון התלמודי מהבית היהודי, בצלאל, זעם הומופובי סמוטריץ'. ימין חילוני צעקני מתלהם מול ימין דתי משיחי, זעם הומופובי סמוטריץ'. שנתחיל עם משחק אסוציאציות קצר, אני אגיד מילה, אתה תגיד מה עובר לך בראש. תנסה. התנתקות. אירוע קשה. שיחזור?
חס וחלילה. בית המקדש. ייבנה במהרה בימינו אמן. שעוד בתקופתנו נראה את בית המקדש? בוודאי. מה, עניין של שנים? בכל יום שיבוא, יכול להיות מחר בבוקר. בצלאל סמוטריץ', האיש היחיד בעולם שהצליח להפסיד במשחק אסוציאציות. ועוד לבת. אני הייתי שוקל מחדש את קרב האגרוף נגד אורן חזן. באמת עכשיו, באמת עכשיו, בצלאל סמוטריץ', הנציג הכי אינטליגנטי, הכי רהוט, הצעיר, המבטיח, התקווה של הבית היהודי, מדבר ברצינות, בחדשות, על להחזיר אותנו אחורה עד לימים של בית המקדש. רק אם אכפת לך, בצלאל, להוריד אותי בדרך בימים שאנשים לא דיברו בפומבי על הקמת בית מקדש, כי הם פחדו שישפזו אותה. אין היום בישראל ימין אידיאולוגי, שמרן, קפיטליסטי. יש היום ימין חילוני צעקני מתלהם של אורן חזן ומירי רגב וביטן ואקוניס והציל, ומולם ימין דתי משיחי של הרב אייל קרים, שהדלמידים שלו מתעסקים בשאלה אם בשעת מלחמה מותר לאנוס גויה טובת מראה, ושל בצלאל סמוטריץ', שחלק מהמצביעים שלו כבר מגדלים פרות אדומות כדי שיוכלו לשרוף אותן ובעזרת האפר שלהן לתאר אדם תמה שיוכל להיכנס לבית המקדש. אל תאנוס גויה טובת מראה, לא יצטרכו לתאר אותך לפני שתיכנס לבית המקדש. וברקע, לפעמים אני נותן הצידה טיפים לחיים, וברקע של הריב הזה, תראו באמת עכשיו איזו תמונה עצובה. תראו, תושבי עמונה, הם צועדים, תושבי עמונה שביום רביעי בבוקר הם קמו לקרב הצרחות הזה בין חזן לסמוטריץ', ותקשיבו, באמת עכשיו, אם יש מישהו שיודע מה זה לקום בבוקר, ודבר ראשון לראות פוליטיקאי שקם במצב רוח רע, זה אני. במצבים כאלה צריך פשוט לקחת את הדברים שלך בשקט ולצאת מהבית. תראו את התמונה העצובה הזאת, תושבי עמונה, ש-100% מהם הצביעו בבחירות או לחזן או לסמוטריץ', צועדים בשברון לב עם כל הציוד שהם הצליחו להוציא מהבית שלהם רגע לפני שהמדינה מעבירה את השטח לפלסטינים, והם צריכים לראות את חזן וסמוטריץ' ממשיכים לריב ביניהם על הקולות שלהם. לא רק ש-20 שנה הם גרו בהתנחלות על הר, שאף אומן לא היה מוכן להופיע בה, ביום האחרון שלהם הם היו צריכים לראות את ההצגה הזו. ומה שהכי מעליב בפינוי עמונה השבוע, זה שבניגוד לתמונות הדומות מהפינוי הקודם של עמונה ב-2006, או לתמונות מהפינוי של חוות מעון ב-99, או פינוי בית המריבה מחברון ב-2008, את התמונה הכואבת של פינוי עמונה השבוע, הימין עשה לעצמו, זה סלפי. זה סלפי, וכאן זה סלפי. זה תמיד התמונות הכי פחות מחמיאות. הממשלה הכי ימנית בתולדות ישראל של ביבי בנט ליברמן, היא פינתה שבוע את עמונה. כבר אין אהוד ברק או ציפי לבני שמציקים עם בגץ והחוק הבינלאומי ומה יגיד העולם. לביבי יש קואליציה שכולה מורכבת מבנט וגליק וליברמן וסמוטריץ' וחוטובלי ואורי אריאל. זאת קואליציה שהקול הכי שפוי בה זה אחד הקולות שמוטי יוגב שומע בתוך הראש שלו. וכולכם יודעים מה בא עכשיו. על בגץ צריך להרים כף של טרקטור D9. זה לא הכל השפוי, זה הכל הכועס. ובצדק הוא כועס, כי תראו מה נפתלי בנט הבטיח לו רגע לפני שהוא נבחר לכנסת. אם תקבל פקודה לפנות מאחז או יישוב כלשהו, מה תעשה? אם אני אקבל פקודה לפנות יהודי מביתו ולגרש אותו, אני אישית, המצפון שלי לא יאפשר, אני אבקש מהמפקד לפתור. אבל יכולת לבקש מהמפקד ביבי לפתור אותך מהממשלה שלו. למה לא התפטרת השבוע, נפתלי בנט? כי הפסדת בקרב על עמונה, אבל עוד רגע אתה מציל את שאר ההתנחלויות שתעביר את חוק ההסדרה נגד היועץ המשפטי ונגד בגץ ונגד הדין הבינלאומי. בואו, אני באמת, אני לא מציע למתנחלים לבנות על בנט, או לבנות על סמוטריץ', או לבנות על חוק ההסדרה, כי שלושתם נמצאים על קרקע פלסטינית שגם אותה נצטרך לפנות. ותקשיבו באמת. תקשיבו לי, ולא רק השמאלנים התל אביבים אוכרי ישראל שצופים בתוכנית הזאת בדרך כלל, אני מדבר גם אל הישראלים האחרים שצופים בי עכשיו בפייסבוק או ביוטיוב באיזה טאבלט שהם הניחו על האדמה למרגלות סנה בוער עד שאלוהים יענה להם. כן, גם באולפן רק שמאלנים תל אביב. תקשיבו לי. זה מאוד מעציב שישראל צריכה למסור שטח לפלסטינים שחלקם מפעילים נגדנו טרור כבר 100 שנה. גבולות 67, אפילו הגבולות שמדברים עליהם אחרי סיפוח גושי ההתיישבות, הם צרים ומלחיצים ומפחידים, אבל ביהודה ושומרון יש 2.5 מיליון פלסטינים לפחות. זה מה שיש, זאת המציאות. אורן חזן ודונלד טראמפ אולי ביטלו את האמת, אבל המציאות עדיין קיימת. וביבי ובנט וחזן וסמוטריץ' וכל החבר'ה בליכוד ובבית היהודי, הם יכולים להבטיח לכם שהם ישנו את המציאות, אבל אני צפיתי השבוע בתמונות מהמונה, אני ראיתי שאתם כבר יודעים את האמת. זה נכון, אין לכם על מי להישען. ואני יודע מה אתם חושבים. יש המשך לשיר הזה, למה אתה לא מראה את השורה הבאה? כי הם לא שרו את ההמשך, בדיוק פינו אותם.